Aerial Rocket Subsystem, או ARS, עם מערכת הרקטות באפאצ'י. הרקטות יושבות בתוך צילינדר שיכול להכיל עד 19 מהם, או 19 רקטות. הצילינדר יושב על פיילון שיכול לזוז מפלוס 4 מעלות מעל אף המסוק עד מינוס 15. וכל צילינדר שוקל כ-150 קילוגרם עם הרקטות. אלה סוגי הרקטות שיש לנו. לרוב נשתמש ברקטות הסוג הזה. בחימוש זה יופיע ככה. ובמסך weapon זה יופיע ככה. נגיד anti armor יופיע בחימוש ככה. ובמסך weapon ככה ובחימוש ככה. אוקיי, בשביל להשתמש ברקטות נעבור למסך weapon, נבחר את נעשה master arm on, נבחר את הרקטות, ואז שמאלה, נבחר את הסוג, אם יש יותר מסוג אחד, כרגע לא, נבחר כמות ירי בלחיצה אחת, נגיד 2, נבחר את הrange source, כרגע זה נ"צ, אז לא צריך לשנות. זה ה-I-Beam, הוא אומר לנו אם אנחנו מיושרים, אם הצילינדר מיושר עם הכוונת. כרגע הוא מצד ימין, אז הוא אומר שצריך לקחת שמאלה. אם הוא מצד שמאל, צריך לקחת ימינה. אם הוא מקווקו, זה אומר שיש פיילון לימט, הצילינדר לא יכול לעלות יותר למעלה. אם הוא מקווקו למטה, הפיילון לימט לא יכול יותר למטה. נבדוק את ה-Site Select, HMD, אז מכוונים לפי ה-HMD, מתיישרים, ויורים.